היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן את הלוק הסולידי הזה. ממש בקטנה, השתמשתי בבדיוק שני צבעים מהפלטה הכי ניטרלית שלי, סתם, השתמשתי במסקרייד, שזו פלטה ממש קולית וצבעונית, עם כזה צד ניטרלי, צד צבעוני, השתמשתי בערך בכל הצלליות על הפרצוף שלי, במקרה שזה לא ברור, ועכשיו אני הולכת לגינת הכלבים עם מוג'ו. אז כמו שאתן רואות, פשוט תהיו אתן עצמכן בכל סיטואציה ובכל מקום, ואלה החיים שלנו, מה לא ככה. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. מה יפה שלי? שלום. שלום. שלום, תינוק. שלום. תגיד שלום לכולם. אוקיי. אז אני אתחיל היום מהפריימר של קטריס, זה ה-Insta2Go Blur Stick. אני קניתי אותו בהזמנה האחרונה ביותר שלי לשנת 2018, אז בואו נראה אותו בפעולה. אני שמה אותו בעיקר במרכז הפנים, איפה שאני מרגישה שהכי רואים את הנקבוביות שלי. הוא לא צריך יותר מדי, והוא כן כזה ברגע שהם מתחילים להטמיע אותו באור, אז הוא נהיה מאוד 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 דקיק ובלתי מורגש, שאני אוהבת את זה. היום לפנים אני אשתמש בקונסילר של קולורפופ בגוון לייט 10 ובפודרה נו קולר של RCMA. אז אני שמה כזה שופכת קצת פודרה למכסה, כי זה האריזה הכי מזעזעת עלי אדמות בערך בהיסטוריה של כל המוצרים. ואת הקונסילר כרגיל אני שמה בזווית הפנימית של העיניים, מסביב לאף, איפה שיש לי אדמומיות, לסנטר, על החצ'קון, שהוא כבר חבר שלי איזה שבוע. בעבר הייתי נותנת להם שמות, אבל אני מרגישה שהוא הרגיש כל כך בבית, שהוא יכול פשוט לתת לעצמו שם אם הוא רוצה. אני אטשטש את הקונסילר עם הסקלפטינג בראש של ריל טקניקס. ברגע שאני מסיימת לטשטש עין אחת, אני ישר אקח את המברשת פודרה שלי, זאת המברשת של Juvia's Place. אני שמה פודרה בקצה, כמו שאתם רואות זה די הרבה, אבל לא נורא. רגע. נעביר טשטוש אחרון, וישר מה אתה עושה? אז אני כן מאמיסה יחסית הרבה פודרה, כי אני הולכת לעשות לוק צלליות די דרמטי, ואני רוצה להיות מסוגלת כזה להעיף את הצלליות שנושרות לי על הפנים, אם זה יקרה. מה שנשאר על המברשת, אני פשוט מפזרת על שאר הפנים. אני אמשיך לברונזר, אני משתמשת ב-Take on the Bronze של The Balm, ואני הולכת להשתמש בגוון אוליבר, שזה הכי בהיר. על מברשת שיר בלאש של Eco Tools, אני מפזרת אותו במקומות הגבוהים של הפנים, כאילו אני שזופה, רק שלא באמת. אני אשים גם על הצוואר קצת, בלסת, על השוליים של הפנים. הצטרפת אלינו? לסומק אני אשתמש בסומק של אסנס בגוון בייבי דול, שאני מנסה לסיים מתישהו בעתיד הקרוב. זה פשוט סומק ורדרד, ואני שמה אותו על מברשת small tapered brush של אלף, ואני מניחה אותו על תפוחי הלחיים ומושכת כלפי חוץ, כלומר כלפי קו השיער, אבל רוב החומר על תפוחי הלחיים, ואת מה שנשאר על המברשת גם על האף. להיילייט אני הולכת להשתמש במגה גלו של Wet n Wild בגוון בלוסום גלו, שזה פשוט היילייט ורדרד, ואני משתמשת בסמול פלאף בראש של קולורפופ, ואני תמיד עושה את זה בתנועות סיבוביות כדי לפזר את החומר, לערבב אותו קצת עם הסומק, עם הברונזר, לוודא שיש לי כזה, לא יודעת, זוהר שהוא נראה יותר חלק מהאור שלי ולא כמו פס. אז אני שמה גם מעל השפה במרכז. אם אני עושה את זה לאורך השפה, זה קצת נראה כאילו אני מזיעה, שזה לוק שאני גם ככה מקבלת יותר מדי בקלות, כי אני בן אדם מזיע. וכדי לנעול את הכל במקום, אני הולכת להשתמש בלוקיט סטינג מיסט של קט וון די.
אז לעיניים חשבתי שאני אשתמש בפלטה של Juvia's Place, במסקרייד, זאת המיני. פשוט כי בסרטון אוסף איפור שעשיתי לפני כמה סרטונים, אני ציינתי שאני לא ממש מגיעה אליה, אפילו שאני מאוד אוהבת אותה בעיקרון. זאת אומרת, יש פה צבעים נורא נורא יפים בעיניי, אבל אני לא כל כך משתמשת בה, אז חשבתי שאני אנסה לעשות לוק מאוד נועז ויפה כראוי לפלטה הזאת. אז אני אתחיל מהגבות, אני הולכת להשתמש בגוון Black and Brown של Colourpop. עכשיו אני לוקחת את הצללית קרם של נבלה קוסמטיקס בגוון Underpainting, שזה פשוט סוג של גוון העור שלי, ועם מברשת זוויתית של Juvia's Place, זאת מברשת גבות, אני הולכת לנקות קצת את הצורה שיצרתי לי פה. עם מברשת קצת יותר פלאפית אני פשוט מטשטשת את זה לתוך העור, אני פשוט ממלאת או מניחה את הצללית הזאת על שרף אף כבסיס. אני אתחיל מהברונזר ואני פשוט רוצה איזשהו גוון כזה מעבר על כל השקע שהוא לא מאוד מאוד פיגמנטי כמו צללית של Juvia's Place, פשוט איזשהו משהו שאני יכולה כזה להניח אותו ושזה גם קצת יאחד את מה שקורה בפנים עם מה שקורה בעיניים. יש לי איזשהו רעיון ללוק כרגיל, אז אני הולכת לקחת את הגוון עדה, שזה מין חום אדמדם על מברשת לא מאוד גדולה, מברשת פלאפית של BH Cosmetics, זה פשוט מברשת מספר 3 מאיזשהו סט שקניתי פעם, ואני הולכת להניח את זה בחצי החיצוני של העין, וטיפה לעשות מין משולש החוצה. אז אני מושכת את הקצוות החוצה, כמו שאתן רואות, וגם מתחת לקו הריסים התחתון. אני לוקחת את המברשת של אסנס, שאיתה השתמשתי בברונזר, ובלי לשים שום דבר, אני רק עוברת על הקצוות. פשוט כדי לעזור עם הטשטוש. אני לוקחת שכבה נוספת של הצללית הזאת, עדה, ורק בזווית הממש חיצונית, אני בונה טיפה את הגוון הזה. על מברשת של מייקאפ גיק, זאת מברשת Soft Dome Brush, היא נראית ככה. אני הולכת לקחת את הגוון זובו, הגוון הסגלגל הזה פה, זה מין סגלגל חם. ואני הולכת להניח את זה בשקע, בחלק הפנימי יותר, קרוב לגבה. אני מרשה לעצמי ממש לקחת את זה עד הגבה. אני רוצה לעשות היום הרבה מעברי צבעים, ואני צריכה למקסם את השטח שיש לי של העין. אין בפלטה הזאת גוון שהוא בגוון העור שלי או לבן או משהו כזה, אז אני פשוט משתמשת בפודרה כדי טיפונת לעבור על הקצוות וטיפה לטשטש את הצלליות ששמתי כבר. אני עכשיו לוקחת שוב את עדה, את הגוון הראשון, את האדמדם הזה, וטיפה מחזקת את הכהות שלו בשקע עם המברשת שאיתה הנחתי אותו במקור, ומטשטשת את זה לכיוון הסגול, אבל לא עד הסוף, כי אני לא רוצה לשנות את הצבע, אני פשוט רוצה לבנות את הטשטוש. אני עכשיו לוקחת מברשת קצת יותר קטנה ועם הגוון הכי כהה בפלטה, שזה פולני, הגוון הזה פה, אני הולכת עכשיו ממש לבנות את השקע. אז אני מסרטטת איתו איזשהו שקע, זה לא הגיוני מה שאמרתי עכשיו, כן, אני פשוט מקהה, יוצרת שקע יותר כהה, לא יודעת, יותר מודגש, אני לא יודעת איך להסביר את זה, פשוט תראו מה אני עושה אני מניחה, ואני לוקחת את זה עד הזווית הפנימית, וכמובן שאני גם מחברת את זה עם העפף התחתון. אני לוקחת את המברשת של מייקאפ גיק ואת הגוון היותר סגלגל, ואני טיפה מחזקת אותו פה בחלק הפנימי. אני אתחיל לבנות את מה שאני רוצה שיהיה על האפאף, אני הולכת להשתמש בכל הגוונים הצבעוניים האלה. אז בתור התחלה אני לוקחת מברשת כזאת שטוחה, ואני לוקחת את הגוון קלאבר, שזה הבורדו המבריק הזה פה. שמתי קצת על המברשת, על צד אחד שלה, כמו שאתן רואות, ואני מתחילה מלבנות את זה בזווית החיצונית. ממש עד השקע. אני לא הולכת לעשות היום איזשהו חיתוך של אף או משהו כזה, עם קונסילר, אני פשוט
פשוט הולכת לעשות מראה קצת יותר מטושטש כזה ומעברי צבעים, ואני לא רוצה שום קווים חדים של צלליות, לא יודעת. עכשיו אני אקח קצת על האצבע, כדי טיפונת לחזק את הגוון הזה, אחרי שכבר הנחתי אותו ואני ברור לי איפה אני רוצה שהוא יהיה, עם מברשת שזה קצת יותר מדויק מאצבע, אני יכולה טיפה לחזק אותו. על מברשת של אסנס שהיא קצת יותר קטנה, זאת פשוט אי-שאדו ברש, אני הולכת לקחת את גוון דיה, שזה הזהוב הבהיר הזה פה, ושוב שמתי קצת על צד אחד של המברשת, ואני שמה את זה בחצי הפנימי. כאילו הייתי רוצה שזה יהיה טיפה פחות צהוב, זה, יש לזה ברק מאוד כתום כזה, אז אני הולכת לקחת טיפה מהגוון הקודם, מקלבר, על המברשת הקודמת, ומין כזה להניח קצת על הגוון הזה, וטיפה להרבב את זה איתו. אני לוקחת את המברשת של מייקאפ גיק, ושוב לוקחת את זובו, את הגוון הסגלגל, ואני עכשיו טיפה אבנה אותו פה בחיבור, כלומר לא עד הגבה, אבל טיפה את החיבור אני רוצה שיהיה קצת יותר כהה. ובמקום שהשארתי במרכז של האף-אף, אני הולכת לקחת את גיזה, שזה הזהוב הבהיר, ונראה לי שאני דווקא אקח את זה פשוט על האצבע שקצת ניגבתי אותו, ואני הולכת להניח אותו במרכז, וכמובן שעשיתי את זה בצורה הכי מבולגנת בעולם, אז אני אקח את המברשת של אסנס, וטיפה אעבור על החיבור לקראת הצד הפנימי. את המברשת השנייה, אני לקחתי עוד קצת מהבורדו הזה, ואני תופחת את זה בזווית החיצונית. ועל המברשת הקטנטנה עם הגוון הכהה ביותר, אני עכשיו הולכת לעבור על החיבור הזה ולהעמיק את השקע. ועכשיו מתחיל טיפונת המשחק צבעים יותר, אז אני אקח את גוון מקדה, נראה לי, מקדה, כן, זה הסגול, על אותה מברשת של אסנס, ואני ממש לוקחת את זה על הקצה של המברשת, כלומר, לא על הצד השטוח, אלא ממש בקצה של הסיבים שלה, כי אני רוצה לשים אותו טיפה בזווית הפנימית, גם בחלק העליון, אבל בעיקר בחלק התחתון. אני מוסיפה עוד טיפה פה, מין סגלגלות לחיבור כזה. עכשיו אני לוקחת את הגוון צ'י, שזה הסגול הקצת יותר כחלחל, ואני אשים אותו גם באפף התחתון, אבל לקראת הצד השני. ועכשיו אני לוקחת את עדה, את הגוון האדמדם שהשתמשנו בזווית החיצוני, ואני טיפה מטשטשת וכזה מקיפה את הכחלחל הזה ששמנו פה. אני לוקחת עוד טיפה מצ'י, מהכחלחל הזה, הכחלחל הסגלגל הזה, ואני רוצה ממש טיפונת לחבר את זה עם הזווית החיצונית, וטיפה להקחות את הזווית החיצונית הזאת. אפילו שזה גוון מנצנץ, זה לא משנה. אנחנו משחקות פה עם צבעים ועם מרקמים, וזה עדיין הולך לעשות את העבודה. טיפה נגב אותה על גב היד, כי אין לי בעיה עם ערבוב של צבעים, אבל בא לי להשתמש בצבע חדש, ואני הולכת לקחת את זולה, שזה הטורקיז הזה פה. את זה אני כן שמה קצת יותר על הצד של המברשת, לא ממש בקצה, איפה ששמתי את הגוונים האלה, ואני רוצה טיפונת בזווית הפנימית. להוסיף את הכחלחלות הזאת. על אותה אצבע אני לוקחת את הגוון גיזה, הגוון הכי בהיר שלנו, כי אני רוצה כן ליצור איזושהי הערה בזווית הפנימית. כן, אני יודעת שזה נראה משוגע, אבל אני מתה על זה. אין מה לעשות. והחלטתי שאם אני כבר מוסיפה את הצבעים, אז בא לי להרבב כזה בין הכחלחל הזה לבין, כאילו בא לי להוסיף שם עוד איזה צבע, אז אני הולכת לקחת את מלי, את הירוק, על אותה מברשת של אסנס. שאני מתעללת בלחלוטין עם כל ערבובי הצבעים. אני טיפה שמה את זה פה בזווית הפנימית. והדבר האחרון שאני אעשה, אני אקח את המברשת השטוחה ואת גיזה, הגוון הכי הכי בהיר, ואני טיפה אעשה פה הערה, ואני אוסיף עוד טיפה בזווית הפנימית. נראה לי שאולי די. אז תודה רבה לפלטה. אני עכשיו אגל ריסים ואשים מסקרה.
המסקרה שאני משתמשת בה זו הסופר קרל של אסנס, כמובן, כרגיל. נראה לי שהיא התייבשה, היא כאילו התייבשה סופר מהר. אז אלה העיניים, לכל מי שהתלוננה בלוק הפסטלי שלי, שאתן לא רגילות לראות אותי עם לוק כזה סולידי, אז בבקשה, כל זה זה בשבילכן. כרגיל הספיק להחשיך מאז שהתחלתי לצלם. כל שנותר לעשות הוא השפתיים, אז היום אני אשתמש בטיפטו, שזה של קולורפופ, זה ניוד קר, ממש ממש יפה בעיניי. אפילו לא כזה קר. אז זה הלוק הסופי, אני ממש אוהבת אותו, אני כל כך אוהבת לוקים כאלה שהם כאילו פשוט משחק של צבע ומעברי צבעים, ותכלס אני לא יודעת למה לא הראיתי לכם את הפלטה הזאת עדיין בערוץ, יש לי אותה כמעט שנה אני חושבת כבר, וזו פעם ראשונה שאני משתמשת בה פה, פשוט אין לי מספיק זמן כאילו לעשות את כל הלוקים שאני אוהבת לעשות עם כל הפלטות שלי, אבל הנה עכשיו שנה אני לא הולכת לקנות כלום, ואני אוכל לחקור עם עצמי ואיתכן פה בערוץ את כל הפלטות ואת כל האיפור שכבר יש לי. אז תכתבו לי בתגובות אם אהבתן את הלוק או כל דבר אחר שאתן רוצות להגיד לי, אני ממש אוהבת את התגובות שלכן, אני מגיבה לכולכן. אז כרגיל, אם אהבתן את הסרטון בבקשה תעשו לו לייק, זה מאוד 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 עוזר לי, ואם עוד לא נרשמתן עכשיו זה זמן מעולה להירשם. תודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.